לכולם. אני שמח להיות כאן הלילה בבית הכנסת מרום ישראל בבת ים, ברשות הרב שי פרקש היקר, שכבר לפני יותר מ-20 שנה היה עושה כאן ברוך השם מהפריחות בעיר, והיה ממלא כאן בסעודה שלישית. אני זוכר שבאתי לכאן כמה פעמים עם אחי, היה כאן עשרות רבות של צעירים שכמה ימים קודם היו פה בחוף הים, ופתאום נהיו בני תורה לאט לאט. זה כבר דור של, היום כבר בטח יש להם ילדים, אולי נכדים כבר, החבר'ה האלה. וגם הבר מצווה שלי היה פה. ובפעם השעברה שהייתי כאן, אם אתם זוכרים, לפני, לא יודע, קצת פחות משנה, בא כאן ראש הכופרים מהטלוויזיה לצלם. והשם ריחם, השם ריחם, היה פה, לא היה מקום לזוז. הוא בא וצילם, ישבנו להם מנה אחת אפיים, לשונאי התורה, ברוך השם. אתם יודעים, כתוב בתורה, כתוב, ידעתי למה אני מרחיק את זה. כתוב בגמרא, כל יום יוצאת בת קול מהר חורב, היא מכריזה, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. לא כתוב, אוי לתורה מעלבונם של בריות. אוי להם, אוי לתורה מעלבונם של בריות, ככה לכאורה צריך להיות רשום. כתוב, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. פירוש, התורה היא מושלמת איתכם או בלעדיכם. אתם לא יכולים לפגוע בה. במי אתם פוגעים? בעצמכם. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. בזה שאתם מעליבים את התורה שלי, אוי לכם, אוי לנשמתכם. אז השאלה שמתבקשת היא, עם כל הכבוד, יש הרבה שאינם שומרי מצוות, הם לא בדיוק דתיים, לא חרדים וכו'. אבל להגיד שהם מעליבים את התורה, כלומר, הרי רוב החילונים שנכנסים לבית הכנסת, מה הדבר הראשון שהם עושים? ישר באים לארון קודש, כמו בכותל. כן? מבקש, ילדים, אישה, ביזנס, פרנסה, שביתר ינצחו. כל אחד והשטויות שלו, אבל ישר לארון הקודש, כן. אז מה אתה אומר? מה, זה שהוא לא דתי, בסדר, אבל הוא לא מעליב את התורה? מה, שהוא רואה את התורה, הוא קם, מנשקים, רצים? לא צריך תורה, הנה, רואים רבנים היום, רוב החילונים רצים, כבוד הרב ברכה לבן שלי, לבת שלי, אי אפשר ללכת ברחוב. נכון או לא? אז מה זאת אומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה? אם היום, אף על פי שלצערנו רבו הכופרים, לא ממש רואים בן אדם שבא חלילה ועירק על התורה, או שיקח את התורה ויזרוק אותה על הרצפה. לא מוצאים כאלה יהודים. אולי אחד מאלף, אולי. לפני 3,300 שנה, על אחת כמה וכמה, מי היה עושה כזה דבר? מי היה מעז להעליף את התורה בדור ששמעו את השם מדבר? יש מישהו שיעליף את התורה? לפני 2,000 שנה, בזמן חז"ל, שכתבו את זה בתלמוד, מי היה מעליף את התורה? נכון, היו גם אז היו אפיקורסים, גם אז היו צדוקים, היו כל מיני כופרים. אבל זה לא אומר שהם לא כיבדו את התורה, הם אהבו את התורה, רק הם טעו בדרך. עיררו על כל מיני גזרות חז"ל, על כל מיני תורה שבעל פה, בסדר, אבל להגיד שהם ממש מעליבים את התורה ומבזים את התורה? קצת קשה. רבותיי, מה הכוונה פה של חז"ל שהיו מעליבים את התורה? אוי להם לבריות מעלבונה שלה, וכל יום מכריזים על זה בשמיים, כל יום. זאת אומרת, 3,300 שנה, כל יום יש הכרזה כזאת, אוי לבריות, דהיינו אנחנו, מי זה הבריות? אנחנו, בדור הזה, עלינו מכריזים. אוי לכם שאתם מעליבים את התורה שלי. מה שמעניין פה, שחז"ל קבעו את זה כעובדה. כל יום, זאת אומרת, מתקופת מתן תורה ועד חז"ל, 1,300 שנה. חז"ל מעידים שכל יום ממתן תורה ועד לזמנם, כל יום הייתה הכרזה הזאת בשמיים. כי אם לא כן, הם לא יכתבו שקר בתלמוד.
משמע 1,300 שנה כפול 365 ימים, תעשו לעצמכם את החשבון. מאות אלפי ימים. לא היה יום אחד שלא הכריזו בשמיים שאנחנו פוגעים ומעליבים את התורה של השם. ככה משמע. יש כאן מישהו שאי פעם היה חולם להעליב את התורה? אלא רבותיי, יש עוד גמרא. על מה עבדה הארץ? שאלו נביאים, חכמים, אף אחד לא יודע על מה עבדה הארץ. מה כל החורבן הזה? דם, נהרות של דם, כל מה שקרה. על מה עבדה הארץ? על מה? על שלא בירכו בתורה בתחילה. אבל אין כזה דבר. מה? כל אדם שקם בבוקר הוא מברך ברכות השחר, הוא בירך בתורה, נכון? מיד אומר פסוקים, ברכת כהנים. מיד התחיל את היום עם ברכות התורה ותורה, ואחר כך בא לכולל, או שדף יומי, או קובע עיתים. אז זאת אומרת, מה זה זה שלא בירכו בתורה כלל? מי שעולה לתורה, הוא לא עולה לתורה וקורא, הוא קודם כל מברך, ברכה קודם, ברכה אחרי. אז מה זה זה שלא בירכו בתורה קודם? מה הפשט פה? כי מבחינה טכנית, כולם מברכים בתורה. כולם. אפילו אחד שבקושי לומד תורה, את הקטע הזה הוא אומר בבוקר, בברכות השחר, זה כבר תפילה. אז כולם בירכו בתורה, אז על זה עבדה הארץ. ונגיד, דוגמה, נגיד, שיש אדם שלא עושה ברכות השחר. ממהר. אז מה, זה, הקדוש ברוך הוא יחריב את כל עם ישראל? מיליונים ימותו, נערות של דם, על זה שאנשים לא אמרו ברכות השחר. מה פה הפשט פה בכלל? בעוד מקום כתוב, על עוזבם את תורתי. על עוזבם את תורתי. אתם יודעים, יש הבטחה שהתורה לעולם לא תשכח מפי זרעו. אף פעם התורה לא תשתכח מעם ישראל. אז אם יש כזו הבטחה, אז בעצם לנו אין שום עניין לדאוג בכלל. מה יש לנו לדאוג על התורה? כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, רוצים להשמיד את התורה, רוצים לסלף את התורה, רוצים לשנות את התורה. כל כך הרבה שונאים יש לתורה בעולם. ומה בסופו של דבר? התורה היא בדיוק אותה תורה ממשה רבנו ועד היום עומדת. כולם שקעו והתורה מעל כולם. אפילו הרפורמים שכבר איבדו צלם אנוש מזמן ולא שומרים מצווה אחת מהתורה, וכמעט כולם מתחתנים עם גויים ונהיו כבר גויים כולם, קונים פה בארץ ספר תורה ב-30-40 אלף דולר ומייבאים אותו לארצות הברית לבתי כנסת הטמאים שלהם. פעם שאלתי אחד מהם, אתם ממש טיפשים. מילא אתם לא מבינים את התורה, אתם מסלפים את התורה, אתם עושים עבירות. נו, בסדר, נו, מה חדש? אבל למה אתם בזבזים 30-40 אלף דולר להביא ספר תורה אמיתי? קח את אלה של הילדים משמחת תורה, נייר, 7 דולר, פתח, תקראו בזה, מה? אתם ממילא לא שומרים, לא, אתם גם לא מאמינים בכלום. מה אתם בכלל צריכים תורה? זה, נתחיל מזה. של מה צריך ארון קודש אצלכם? של מה עושים כבוד לספר תורה, וילון, ככה, פרוכת, כל הכבוד הזה, זה תמיד במרכז של בית הכנסת מול הקהל. זה המרכז, זה הלב של בית הכנסת, זה ארון הקודש. ולכם, אתם בכלל לא מאמינים בתורה, אז בשביל מה אתם צריכים בית כנסת? למי אתם מתפללים בכלל? אבל כשכבר החלטתם להביא ספר תורה, אוי לטיפשות, תקנה ב-7 דולר, מה אתה קונה? 40 אלף דולר, 30 אלף דולר, ספר מהודר. לי קראו פעם לעשות שבתון באיזו אוניברסיטה בניו יורק. זה נקרא סטוני ברוק יוניברסיטי. זו אוניברסיטה של המדענים. כל מי שיש לו ראש למדע, משם יוצאים כל המדענים, אלה שזוכים בפרסים. כבר היה שם כמה בוגרים שבאו להשתתף בשבתון. אחת מהם הייתה איזו אישה יהודיה דתייה, הלכה שעתיים ברגל להיפגש עם אובמה, לקבל ממנו פרס בשבת. הם עשו את הטקס בשבת. מה היא תעשה? הלכה שעתיים ברגל בוושינגטון שם. קיבלה פרס על זה שהיא מדענית מצטיינת. אז בקיצור, אני בא לשבתון שם, ואתם יודעים, זה אמור להיות ליהודים, אבל לצערנו הרב, לפחות חצי מהאנשים שם, האמא שלהם הייתה גויה, משמע שהם לא יהודים. והרב החבדניק שם היה עומד ליד הכיור, כולם עומדים לעשות נטילת ידיים בארוחה של ליל שבת.
הוא שואל אותו, are you Jewish? are you Jewish? are you Jewish? are you Jewish? אז על כל אחד שאומר כן, השני אומר לא. הוא לא היה שואל, are you Jewish? שואל, אמא שלך יהודיה? הם אפילו לא אכפת להם, הם חיים בתוך בועה. הוא לא שואל, למה אתה שואל? מה זה חשוב? כלום. כן או לא, הם עונים. אז מי שהיה אומר לא, אומר לו, אתה לא צריך לברך. מי שהיה אומר כן, תעשה נטילת ידיי. ככה הוא עומד שאמרתי, אצלי איזה בושה. מזל שהם לא מבינים למה הוא שואל. טוב. בקיצור, אני הייתי שם שבת, אמרתי לו לרב, איפה מתפלל לי מחר בבוקר? בלילה לא צריך ספר תורה, מה נעשה מחר? הוא אומר, יש פה בית כנסת. טוב, יש בית כנסת, יש מניין, כן, כן, אל תדאג. אני עוד לא ידעתי מה זה אמריקה באוניברסיטאות, מה הולך שם. לקח אותי איזה חצי שעה הליכה ברגל בתוך האוניברסיטה שם לאיזה מקום. אני מגיע לבית הכנסת, אני רואה את הטיפוסים שם. אמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות בית כנסת אורתודוקסי זה. כן, אני אומר לאנשים, אני אומר לו, זה בית כנסת, הם לא יודעים אפילו מה ההבדל, אורתודוקסי, אפילו החבדניק הזה, כאילו, מה אתה רוצה? זה בית כנסת. בסוף התברר לי שזה בית כנסת קונסרבטיבי. אבל מימיי לא ראיתי ספר תורה כזה מהודר כמו שהיה להם. לפחות 50 אלף דולר עלה להם. איזה סופר. שאלתי שם את הגבאי, אפשר לקרוא לזה גבאי, מאיפה קניתם את הספר? What do you mean? From Jerusalem. אמרתי לו, beautiful, ספר נפלא. Of course, we got the best. כמעט ואמרתי לו, מה אתם בזבזים את הכסף שלכם בכלל? מה אתם? כבר נהייתם גויים. עכשיו הם הודיעו שאין הבדל, גם גויים יכולים לבוא לתפילות ולהצטרף לקהילה, אין שום בעיה. כחלק מהמניין. זאת אומרת, עכשיו יש 9 גויים, והרבי אומר, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה אל וכל הגויים אומר, צועקים אמן. אתם צוחקים, אבל זה מציאות שם. על עוזבם את תורתי, רואה להם לבריות מעלבונה של תורה. אז אני אשאל אתכם שאלה, מה זה עלבונה של תורה? בואו נראה, נבין מה זה עלבונה של תורה. אני אתן לכם משל, תבינו. בעל אחד אוהב לשמח את אשתו, אבל היא טיפוס שלא מעריך. לא מעריכה. יום אחד הוא קנה לה איזה טבעת יהלום עם כל מיני אבנים מסביב, שילם עשרות אלפי דולרים. מצא את היהלום הכי נקי, הכי יפה, השקיע בעיצוב. והיא באותו יום קנתה איזה טבעת עם יהלום מזויף, זכוכית. בצ'יינה טאון, אצל הסינים, ב-10 דולר. שם את זה על היד, והוא הלך, הביא לטבעת 50 אלף דולר. מה זה בסיפוק? הוא בא, אשתי, לאות הוקרה, אשת חיל, מי ימצא, הביא לה את הטבעת, איזה יהלום קניתי לך, הכי טוב שהיה. והיא, תודה רבה, ככה בקרירות, 6 חודשים, היא כל יום שמה את הזכוכית, 10 דולר, היא לא נוגעת ביהלום שהוא הביא לה. היהלום נשאר ככה פה על המדף, הוא מחכה אולי היום, אולי היום, אולי היום. לפעמים היא מסתכלת על זה כמה שניות, זורקת את זה חזרה על המדף. מה אתם אומרים? היא לא באמת באה והעליבה אותו. יש לך, מה זה הטבעת הזאת? מה אתה מביא לי כזאת טבעת? לא. היא פשוט לא השתמשה בה. יש עלבון יותר גדול מזה? שהקדוש ברוך הוא רואה בן אדם שומר שבת. אלה שלא שומרים, הקדוש ברוך הוא לא מצפה מהם כלום, כלום, כלום. במיוחד לא בדור הזה. זה אמר חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל. הוא אמר את זה בדרשה. הוא אמר, מה אתם חושבים? הבעיות שלנו הם בגלל החילונים? בכלל הקדוש ברוך הוא מצפה מהם משהו? זה היה לפני 30 שנה שהוא אמר את זה. היום קל וחומר. לפני 30 שנה החילונים עוד ידעו קצת. הילדים החילונים של היום, מה הם יודעים בכלל? הלך איזה רב אחד לתת דרשה בבית כנסת בתל אביב, בליל שבועות, ממש עוד מעט שבועות מגיע. שואל אותו הרב, איך הכניסו אותך בבית כנסת, בבית ספר חילוני בתל אביב, לדבר 10 דקות דברי תורה ביום, בליל חג שבועות? איך הצלחת להיכנס ככה עם זקן וכובע שחור? הרי הם אלרגים לאנשים כמונו. איך נתנו לך להיכנס? הוא לא הבין, הוא היה עמום. מילא היית כומר או איזה מפקד החמאס, בסדר, אבל מה מכניסים אותך עם כובע וזקן?
אומר לו, כבוד הרב, בתחבולות תעשה לך מלחמה. אתה יודע איך נכנסתי לשם? עברתי משם, אמרתי, אולי אני אתן איזו דרשה לילדים האלה, מסכנים, בחיים לא שמעו דבר תורה. באתי, אמרו, מי ממונה כאן? אומרים לי, המנהלת. באתי למנהלת, אמרתי לה, אכפת לך אם אני אתן לילדים דרשה של כמה דקות על שבועות? היא אמרה לי, ומה אתה חושב? אנחנו לא מלמדים כאן על שבועות? מה, אנחנו לא יהודים? מה, אנחנו פחות יהודים ממך, כבוד הרב? אמרתי לה, לא, חס וחלילה, לא מזלזל בכבודכם, אבל אולי ישמעו קצת איזה סודות, שאולי לומדים רק בישיבות ולא כל כך בבתי ספר. כבוד הרב, בוא נהיה דוגרי. אתה באת לפה כי אתה רוצה להחזיר אנשים בתשובה. זוב שטויות. שנינו יודעים למה אתה פה. אומר לה, לא, לא, לא. אומר, בכלל לא ידבר על החזרה בתשובה, על מצוות, כלום. 10 דקות, רק על שבועות. מה אכפת לך? אתה מוכן לחתום, להתחייב? אומר, כן. היא כתבה. מה שמך? כך וכך. אני הרב כך וכך. מתחייב לדבר 10 דקות דבר תורה, בבית ספר כך וכך, בשעה כך וכך, ומתחייב לו להגיד מילה אחת על חזרה בתשובה, או על שמירת מצוות. אדבר רק על חג השבועות. וחתם. היא לקחה את זה, בסדר גמור. עכשיו אתה יכול לדבר. למה היא עשתה את זה? שאם יבוא אחר כך ההורים, מה? כפייה דתית? אנחנו שולחים את הילד שלנו בבית ספר בתל אביב, שילמדו אותו רבנים? אז היא פוחדת על העבודה שלה. הנה, מה אתם רוצים? החתמתי אותו, הוא התחייב, הוא רימה אותי, הוא רמאי. כבר מגנה על עצמה. בקיצור, הרב הזה נכנס, דיבר, 9.5 דקות, רק על שבועות. למה אוכלים מאכל לחלב, למה זה, למה פה, מתן תורה, טוב. נשארה לו עוד 0.5 דקה, ורבותיי, נשארו לנו 0.5 דקה, אני אשאל אתכם שאלה. מי כתב את ספר התהילים של עם ישראל? 400 ילדים בבית ספר תיכון בתל אביב, בדור שלנו, לא לפני, עכשיו, בדור הזה. כל הילדים מסתכלים עליו כאילו נפל מהחלל. אף אחד לא ידע. אמר, רבותיי, אני אתן לכם רמז. דוד! כולם צעקו, בן גוריון! אנחנו צוחקים, אנחנו צריכים מיד לפרוץ בבכי, זו האמת. אם היינו 100% צדיקים, מיד היינו פורצים עכשיו בבכי. זה האחים והאחיות שלנו הגיעו לכזה מצב. מסכנים. אז מאלה השם מצפה משהו? ודאי שלא. אז חכם בן ציון אבא שאול כבר ידע את זה בדורו לפני 30 שנה. הוא אמר, אתם חושבים שהבעיות שלנו זה מהחילונים? מהם השם לא מצפה כלום. כבר מבין איפה הם באו ומה הם גדלו ומה מאכילים אותם יום יום. אנחנו, אלה שיודעים את האמת, אנחנו הסיבה לכל הצרות. אז הוא התחיל לדבר, ביטול תורה, דרך ארץ, מידות, כל מיני דברים שצריכים שיפור. אז מה זאת אומרת עלבונה של תורה? א', יש לך תורה בבית ואתה מתעסק בשטויות, קורא עיתונים, קורא חדשות, צופה בספורט, כל מיני שטויות למיניהם, אפילו קורא ספר מעניין על חשבון התורה, זה עלבון גדול לתורה. מה? עלבון. מה, אתה מעליף את התורה שלי? התורה שלי, אני הכרזתי שזה הדבר הכי חשוב בעיניי. ונתתי אותו לבנים שלי שהם האהובים ביותר בעיניי בזכות אברהם, יצחק ויעקב. והצהרתי בפניכם שאין דבר יותר חשוב לי מהתורה. וגם אמרתי לכם שהמצווה הכי גדולה בכל התורה היא לימוד התורה. כדי שלא יהיו ספקות. לימוד תורה כנגד כולם. ומה עשיתם? הכל חוץ מהדבר הכי חשוב בעיניי. עושים טובה. גם שכבר בא ללמוד, מכריח את עצמו. אין ברירה, חייבים לקבוע עיתים, כבוד הרב, יש ברירה, מה אני יכול לעשות? במקום לרוץ ברחובות ולצרוח ולהשתולל משמחה, שיש לך הזדמנות לעסוק בתורה אלוקית מבורא עולם, הכל כזה בדיכאון, בעצבות. שאלו את רב משה פיינשטיין זצ"ל, הוא גר בלואר איסייד במנהטן, שכונה שהייתה פעם חרדית לחלוטין, ולאט לאט הסינים כבשו אותה. וכמעט כל הבתי כנסיות הלכו ונסגרו עם השנים. עד היום הישיבה שלו עדיין עומדת, הבן שלו הרב דוד פיינשטיין הוא גדול הדור באמריקה, והוא עדיין מנהל את הישיבה שם, בראש ישיבה, ויש שם כל מיני תלמידי חכמים מהימים ההם.
אבל זה, איך אומרים, זה ממש כבר לא שייך באווירה של השכונה. אתם רואים שם הכל בסינית, זה... פה ישיבה קדושה עם היסטוריה, שלמדו שם גדולי עולם. יש שם גמרות משנת 1780, 1820. אתה פותח אותם, הדף מתפורר, הפים צהובים. מכירים את זה? אתה טעות נוגע בזה. קיפלת אותו, נופלים חתיכות קטנות. זה גמרות ענקיות כאלה, בהדפסה, בדפוס עתיק, השורות לפעמים עקומות. בידיים שלי החזקתי אותן. וחשבתי לעצמי, מי למד הגמרות האלה? לך תדע. זה מהתקופה של הגאון מווינה. לך תדע, אולי הביאו את זה מאירופה, באונייה הרי. למה היהודים התיישבו בתחתית מנהטן? זה נקרא lower east side. lower זה תחתון. east זה מזרחי, side זה צד. הצד התחתון המזרחי של מנהטן. בתחתית, איפה שהמים. למה היהודים כבשו שם את השכונה, הכל היה ביידיש? חסידים דה פולין, יאנג ישראל, כל המקומות האלה. כי היהודים יש להם טבע. הם מגיעים למדינה חדשה עם המזוודות והקש. אז לא היו שואלים כמה קש יש לך במזוודה. בדיקות, מצלמות, עולים על אונייה. כל מה שמכרו באירופה, לפני 100 ומשהו שנה, הרבה לפני השואה, החליטו להגר לאמריקה, הגיעו לסיפורט, זה התחתית של מנהטן, ירדו מהאונייה, התחילו ללכת, רואים עיר שוקקת, פורסל למחירה, כמה, יאללה, קנו. זה קונה חנות, זה קונה זה, זה קונים. לאט לאט, הוא מביא את הדוד, את האח, אתם יודעים איך זה. אחד מגיע, כולם. הגמרא אומרת, העכברים רשעינין הוא. העכברים הם רשעים. למה? אחד גילה את העיסה, קורא לכל החבר'ה. אני מתפלא על חז"ל. מה זאת אומרת העכברים רשעינין הוא? היו צריכים לכתוב שהעכברים הם צדיקים. אחד גילה את האוצר, משתתף עם כל החבר'ה. אם היום בן אדם אחד מאיתנו עם זקן וכיפה, היה הולך באיזה מקום ביער פה ומגלה אוצר. פתאום נפל באיזה בור, הזיז תעלים, רואה אוצר שמישהו התמין שם, מימי הטורקים. מטבעות זהב, אבני רובי, מה זה, שווה מיליונים. היה רץ לכל החבר'ה שלו בישיבה, חבר'ה, זכיתם להיות חבר שלי, חברים שלי, בואו! נחלק בינינו את האוצר. מה היו אומרים? בכל העולם היו מפרסמים אותו כצדיק יסוד עולם. איזה בעל חסד, ואהבת לרעך כמוך, לא תעמוד על דם רעך, נושא בעול עם חברו, כל מה שאפשר להצמיד לו, היום מצמידים לו. נכון או לא? אז למה אומרים רשעי? כוונה בשבילנו הם רשעים. הם גזלנים, גוזלים לנו את כל העיסה. זאת אומרת, גם אם אתה נדיב ומתחלק עם שאר השודדים בשלל, אתה עדיין רשע. כי אתה לוקח בלי רשות. לא יעזור לך שנהיית רובין הוד, גוזל מהעשירים ומחלק לעניים. זה מצווה הבאה, ובעבירה אינה מצווה. אבל העכברים מבחינתם זה לא עבירה, כי הם לא מבינים משהו אחר. אין אצלם לא תגנוב, לא תגזול וכו'. אז מה זאת אומרת מעליבים את התורה? א', מתעלמים ממנה. ב', שאלו את רב משה פיינשטיין, למה מנהטן השכונה החרדית נהפכה לצ'יינאטאון? כולם סינים, לקחו הכל. פה הישיבה הקדושה, חנות ליד אוכלים חתולים. אתה רואה בחלון את החתול תלוי ככה על הגרדום, עוד מעט הסיני ישלוף אותו, יחתוך לו את הראש, יבשלו במחבת ויאכלו. עכברים כאלה שמנים, הם חותכים אותם, חתיכות, פרוסות. שומעים? קצצים לו את הזנב, כנראה זה לא טעים הזנב. ככה, זה חותכים. לבשרים, זה נראה כמו עוף. אם לא היית יודע שזה עכבר, אחרי שפתחו את זה וניקו אותה בפנים, זה נראה כאלה כמו, אתם יודעים, הכנפיים של העופות האלה. והם ככה אוכלים. פעם איזה אחד אמר לי, כבוד הרב, אני לא אוכל טרף. אני לא נוגע בחזיר, לא זה. אמרתי לו, אבל אתה אוכל במסעדה הסינית. זה לא כשר. כן, מה אני אוכל? אני אוכל רק עוף. אמרתי לו, א', זה עוף שלא שוחטים. אז זה כבר איסור דאורייתא. ב', נגיד שזה היה עוף שהם קונים מהיהודים, אחרי שחיטה, גלת כשר, סכין חלקה, הכל. באיזה מחוות מתגנים את זה? לפני שנייה בישלו שם חתול, טיפש.
הפסקת צהריים שלהם הסינים, מה הם אוכלים? הם גם אוכלים משהו. מבשלים עכברים, חתולים, באותו שמן, מה? באותו מחוות. אפילו החליפו שמן, זה בלע המחוות מכל החתולים. הם אוכלים כלבים, הם אוכלים תולעים חיות, וכל החומר מבושלות, כן? הוא שמע ככה, כמעט איקי. אני כבר לא נכנס לשם. תכלס, אם עכשיו מה שאמרתי, כל החילונים פה במדינה היו שומעים, אחד לא היה אוכל בשר לא כשר מהיום והלאה. זה על עופות, מה עם בשר? אותו דבר, גם מבשלים את זה במחוות או בתנור. מה הם מבשלים שם הגויים? אתה הולך פה בהרצליה פיתוח או תל אביב למסעדות סיניות לא כשרות. מי עובד שם? סינים, תאילנדים, יפנים. מה הם אוכלים? מוח של קוף הם אוכלים. הם אוכלים כלבים וחתולים. שכחתם שהתאילנדים הגיעו לכאן לפני 20 שנה, כל הכלבים נעלמו? אף אחד פה בארץ לא הבין. מה הולך פה? חוטפים פה את הכלבים. עד שהסבירו להם, פה זה לא תאילנד. הכלבים פה יש להם זכויות. הוציאו חוק עכשיו, שמעתם על החוק הזה? שאם אתה בא עם הכלב שלך למסעדה, חייבים להגיש לו צלחת, סכין ומזלג, והוא יושב כמו בן אדם רגיל על כיסא. שמעתם את זה או לא? זה לא בדיחה. אז אחד הלך פה למסעדה, הוא אומר, תביאו גם לכלב שלי, זה כמו של התינוקות ששמים על הכיסאות, אומרים לו, יש לנו מלא עצמות, שעריות וזה. הוא נפגע. למה שעריות? אתה רוצה אתה לאכול שעריות? הוא אומר למלצר, תקרא לבעל הבית. הבעל הבית בא, כן אדוני, אני רוצה לכלב שלי סטייק וזה, ממש, הוא משלם עליו מנה. אומר לו, לא חבל, יש לי בשבילך את כל החתיכות, העופות וזה, כל מה שנשאר, ניתן לו מה שאתה רוצה בחינם. הוא נפגע. הכלב שלו זה החיים שלו, זה הבן זוג שלו, כמו בלעם. אתם צוחקים? מי כאן ידע שבאמריקה אלפי נשים מתחתנות עם הכלבים שלהם כל שנה? מי ידע את זה? יש סרט ביוטיוב, מראה אותם. וואו, התבוכה מאושר. זה היום המאושר בחיי. מראים איזה כלב, היא לבשה שמלת קלה. לא יאומן איזה אנשים יש בעולם הזה. אם אתם חושבים שזה הכי גרוע, שמעתם פעם על ברק מצווה? מה זה ברק באנגלית? נביחה, נובח. לא בר מצווה, ברק מצווה. הרפורמים עושים בר מצווה לכלבים. קונים תפילין ב$2,000, לא אומרים לרב יש משהו יותר זול? לא מבקשים זול. קונים תפילין ככה משובחות, $2,000, שמים על הראש של הכלב ובאים מצטלמים, כל הליברלים, השמאלנים, השונאי השם, קוראים לעצמם דתיים, רפורמים, עושים בר מצווה לכלב, לאן הידרדרנו? זה מציאות רבותיי, לכלב עושים בר מצווה, תסתכל, יש את הסרטון, הם מפרסמים את זה. זה הם לא יכולים לומר. ברוך שפטרני מעונשו של זה, זה הם לא יכולים לומר. למה הם יהיו עם הכלב הזה בגיהנום ל100 מיליארד שנה? רק על זה לבד. אז זה לא כל כך פטרני מעונשו של זה. אולי הכלב יאמר, ברוך שפטרני מהאהבל הזה. זה כן, אבל זה מציאות. אז דבר נוסף, לא לומדים. שאלו את רב משה פיינשטיין, למה נהיה כאן צ'יינאטאון? אתם יודעים מה הוא אמר? הרי כולם היו דתיים פה. הגטו חרדי זה היה. כולם חרדים, כולם. אמר על זה שלא קיימנו את הפסוק. הרי כתוב בפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. זאת אומרת, הטענה של השם אלינו היא לא למה לא עבדתם אותי ולמה לא שמרתם תורה ומצוות. לא. אלא מה? למה לא עשיתם את זה בשמחה? על זה יש לי טענה. הכל נהפך למקום של עבודה זרה. כל העיר נהפכה למקום של עבודה זרה. אתם יודעים, אז עכשיו שכבר זה 80% סינים עובדי אלילים, ו-20% יהודים רובם דתילונים, ויש עוד כמה צדיקים מהדור הקודם, זקנים שעוד נשארו, יש הלכה בגמרא, שעיר שנהפכה לעובדי אלילים. איך קוראים לעיר הזאת?
עיר הנידחת. אמנם מדובר ביהודים שמישהו בא והדיח אותם לעבודה זרה, בזמן שמשמידים את העיר הזאת והורגים את כל העובדי אלילים, מה עושים עם הצדיקים שחיים שם? יש צדיקים שם. הרי ראינו שאברהם אבינו ניהל דו שיח עם השם על הצדיקים על הצדיקים בסדום. יש הרבה שחושבים שאברהם רצה להציל את הרשעים. זה לא נכון. אברהם, כל הנקודה שלו הייתה, עשה טוב, אל תהרוג את הצדיקים, כל הרשעים. אתה הרשעים, בסדר, אין בעיה. אבל למה אתה תספה צדיק עם רשע? השופט כל הארץ לא יעשה משפט? איך אתה רוצה להרוג את הצדיקים ביחד עם כל הרשעים? זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה עונה לאברהם אבינו, אל תדאג, מה חשבת שאני ארוג את הצדיקים? הצדיקים כולם ינצלו. בזה היה נגמר הוויכוח. אברהם לא היה ממשיך את הוויכוח לנסות להציל את הרשעים. כמו שיש חלק שאומרים בדרשות שלהם, לא יודע מאיפה הם הביאו את זה. אברהם רק היה אכפת לו מהצדיקים. והוא לא רצה שהצדיקים יובדו עם הרשעים. ולמה באמת הצדיקים יובדו עם הרשעים? למה? יש הלכה על עיר הנידחת. מה עושים עם הצדיקים? ממונם גם כן מושמד, הכל עובד. מאבדים את ממונם. תגידו לי בבקשה למה. מה עכשיו הצדיק ששמר מצוות, שמר קלה כבחמורה, במקום מלא ברשעים, הוא עדיין שומר שבת, אנשים מסתובבים בלי בגדים ברחובות, הוא שומר על העיניים, עכשיו הגיע המשחית להשחית את העיר, מה עושה? שורף לו את האוטו, שורף לו את הבית, שורף לו את כל הכספת עם הכסף. הכל הלך. צועק הצדיק, תהית! אני חרדי, אני לא עובד אלילים. תראה איך אני לבוש, אני עכשיו חזרתי מהישיבה, מה אתה שורף לי את הבית? מה יענה לו המלאך המשחית? מה אתם אומרים? איפה הצדק? מה? צדיק ורשע יגמרו אותו דבר? אני פעם אמרתי לזה אחד, הוא רצה לטעון שהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר הרי הוא רחמן, נכון? ואבא רחמן הוא לא יעניש את בניו. נכון, כתוב בתורה, נכון, הכל נכון. מה שכתוב אפשר להכחיש. אבל אני אומר לך, כבוד הרב, תראה שבסוף השם יוותר לכולם. אמרתי לו, כתוב בגמרא, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. הרגע נכנסת בקטגוריה הזאת. אתה לא מפחד? אז פתאום הבנתי משהו. קודם כל אני אשאל אתכם, נראה אם אתם גם כן הבנתם. למה מי שאומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב? מה הפשע פה? להפך, זה מחמאה להשם. אם עכשיו אומרים לך, שמעון העליב את ראובן, ואתה אומר, אל תדאג, ראובן הוא ותרן, הוא אדם טוב, הוא מוותר. מעביר על מידותיו, לא? אז זה מחמאה או שממגרה? מה זה? מחמאה, לא? אז למה פה מי שאומר על השם שהוא ותרן, יוותרו מאה ויעשו ממנו סטייקים? למה? כן? למה התורה לא אמת? נכון, ענית טוב. יפה מאוד, זכות שלנו. בקיצור, יש פה מציאות פשוטה מאוד. כתוב בתורה, אני אל האמת והצדק. אל האמת. אמת זה 100%, לא 99.9. אל האמת והצדק. אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. זאת אומרת, אף אחד במשפט לא יהיה לו פרוטקציות. וגם אף אחד לא יכול לשחד אותי. שאלה ראשונה, אפשר לשחד את השם? מה ניתן לו, $1,000? מה אני אציע לו? את הטוסטוס שלי? את השעון? את מה אני אציע לו? במה אני יכול לשחד אותו? איך בכלל יבה אמינה שאדם נורמלי יחשוב שאפשר לשחד את השם במשהו? מה אני אציע לו? את הפוז? מה אתם אומרים? אז מה, הוא צריך להגיד לי כזה דבר? מה, כל דבר צריך לכתוב בתורה? גם דברים שהם מובנים מאליהם? למשל, לא כתוב בתורה לא להיות קניבל. לא כתוב שאסור לאכול לאנשים. מה הבעיה? אנשים מבינים את זה גם בלי תורה. אלא אם כן, הם ממש. יש איזה קניבל אחד, הוא בא לעיר חדשה, הוא היה רעב. אז הוא אמר, איפה הרב פה של העיר? אמרו לו שם.
אז הוא בא לכולל, נכנס, איפה הרב? אומרים לו שם, כבוד הרב, באתי לאכול אותך. אז הוא אומר לו, יש פה בעיר הזה הרבה אנשים, למה דווקא באת לאכול אותי? הוא אומר, אני מקפיד על כשרות. אני רגלת כשר אוכל. שומעים? לא יאכל כל אחד עכשיו. בקיצור, אז לא כתוב בתורה לא להיות קניבל. זה מובן מאליו. אף על פי שיהודים צדיקים גדולים אכלו גופות. מתי? בשואה. זה כתוב בפרשת בחוקותיי. אנחנו מגיעים לפרשה עכשיו. כתוב, ואכלתם את בשר ביניכם, לא עלינו. זה כבר קרה בחורבן בית המקדש. אבל זה לא קרה רק בחורבן בית המקדש. זה קרה בשואה. היו לכם 3 ימים בקרח, בלי נעליים, והיו גופות קפואות בצד הדרך. לא היה מה לאכול, היו חותכים חתכות מהם ואוכלים כדי לשרוד. אני, כשגרתי איזו תקופה של, אני חושב, כמעט 1.5 שנה בלואר איסייד, שכונה הזאת של רב משה פיינשטיין. אחר כך עברנו למונצי, שזו עיירה חרדית. כשגרתי שם, נולד הבן שלי הראשון. היום הוא בן 21, אבל היה אז ברית מילה בשכונה שם. שאלתי את הרב שם, מי הצדיק הכי גדול פה? שיבוא, יקרא לו בשם, יברך. סנדק כבר היה לי. אמרתי, צריך מישהו שיעשה את הברכות בברית ויקרא לו את השם. אמרו לי, יש כאן גדול עולם. הרב של הגטו, השואה, זה רב מפורסם. יש לו ספר על שאלות ששאלו אותו במחנות. הרב אושרי, רב אשכנזי צדיק, קטן, נמוך, הוא היה הולך בשכונה, לעולם לא מרים את העיניים. כדי בטעות לא לראות מה הולך שם במנהטן. אמרתי, כבוד הרב, אתה יכול לדבר איתו שיבוא לברית, וכן, באמת הוא בא. אז עוד אני עוד לא ידעתי מי הוא מספיק. אחרי זה גיליתי, במהלך השנים. איזה שאלות שאלו אותו בהלכה במחנות. אחד בא שאל אותו, כבוד הרב, הבן שלי ברשימה של 100 בחורים פה שמחר שולחים אותם למשרפות. ודיברתי עם איזה חייל גרמני פה, הוא אמר לי, אם תיתן לי כך וכך כסף, אני אוציא אותו מהרשימה. לא ימות מחר. ויש לי כסף מוחבא באיזה יער, ליד איזה פינה שמה, הכבאתי אותו לפני שהנאצים באו לבית, ידעתי שככה יהיה, הכבאתי את כל המזומנים באדמה. זאת אומרת, אני יכול לשלוח אותו לשם שיקח את הכסף, והבן שלי ינצל. אבל הבעיה שיכניסו במקומו עכשיו את אחד היהודים האחרים פה, הרי מישהו חייב ללכת ברשימה של 100. אז זה אחד תחת אחד, האם מותר לי לעשות כזה דבר? אז הוא אמר לו, הרב אשרי, למה אתה שואל אותי כזו שאלה? הוא לא הספיק עוד לענות. הוא אמר לו, כבוד הרב, הבנתי את התשובה, אל תענה. ונתן לבן שלו ללכת למות. למה? אין דוחים דם מפני דם. מה? נציל אותו ויהודי אחר ימות, אפילו שזה בן שלי. אמר, אם זה מה שהשם החליט הוא ברשימה, בסדר. אז שאלה אחרת ששאלו אותו, ולכן נזכרתי בו עכשיו. אמרו לו, כבוד הרב, האם מותר לאכול מהגופות? אם לא נמות, זה פיקוח נפש. מותר או שעדיף למות? אמר, אסור לאכול מהגופות. למה? הרי פיקוח נפש דוחה הכל. מותר לאכול כלב, מותר לאכול חזיר, מותר לאכול הכל, כדי לא למות. אז מה הבעיה לאכול גופה? תאכל גופה. העיקר שתשרוד עוד שנה ותהיה בן אדם. תשאר לך חיים, נו. בהנחה ואתה מסוגל נפשית לעשות כזה דבר. יש כאלה מעדיפים למות ולא לעשות את זה. אבל אחד שמסוגל, הוא עבר על עבירה מהתורה במצב של פיקוח נפש, אז מי יגיד לי בבקשה למה הרב הגאון שהיה ממונה שם, למה הוא אמר להם שאסור לאכול מהגופות? מה אתם אומרים? בדיוק. לפעמים בן אדם נראה מת לגמרי, וגם הדופק שלו חלש כל כך שלא מרגישים כלום. אבל יש לו עוד 10 דקות לחיות. עוד הוא לא מת לגמרי. עכשיו הוא כבר 98% מת. כבר כמעט כל הנשמה דלפה החוצה. עוד 1/4 שעה, 20 דקות, החלק האחרון ידלוף, הרי נשמה זה כמו גז.
זה דולף בהדרגה, זה לא דבר פיזי. נשמה זה רוח, היא יוצאת בהדרגה. ראיתי בספרים שחודש לפני המוות היא מתחילה לדלוף. לאט לאט כבר הבן אדם מתכונן כבר למעבר. אז מה קרה פה? אם עכשיו בן אדם יבוא ויחתוך חתיכה ממנו, יכול להיות שהוא אפילו לא יזוז. כי הוא כבר 98% מת, אבל יש בו עדיין נשמה. נכשלת ברצח, האם מותר לרצוח מישהו בשביל להציל את עצמך ממוות? לא. לרצוח יהודים של זה? אז כבר יש פה בעיה של רצח. דבר שני, יש כאן עוד בעיה. נגיד שבן אדם רק שני שליש מת. יש לו עוד 4 שעות לחיות. והוא כבר זרוק, שלד עצמות, ועדיין טיפה זז. איי, מים. עכשיו, אתה הולך על הדרך, עכשיו מצאת אותו ככה בצד. ומילא הוא כבר גמור, זהו, נשאר לו עוד כמה שעות. אז מה היו עושים? חונקים אותו. תשמע, אם אני לא אוכל אותך עכשיו, אני עוד שעתיים בעצמי אמות. איזה ניסיונות היו. זה אנשים שחלקם היו מיליארדרים, מיליונרים, מנהלי בנק, בעלי רשתות, בעלי בניינים, שופטים, עורכי דין, דוקטורים. הקשבחו הביא אותם למצב שהם נאלצים לאכות בשר של גופות, חס ושלום, קניבלים. טרגדיה נוראית, מבחינה מנטלית גם, לא רק מבחינה פיזית. אז רואים שהפסוקים, הקללות האלה, התקיימו בנו, לא עלינו. התקיימו בנו. אבל לא כל דבר צריך להיות רשום בתורה. למשל, התורה לא אמרה שאסור לאכול גופות, כי התורה מבינה שאדם לא משתוקק לזה. אם ככה, למה התורה אמרה שלא לאכול דם? מי שאוכל דם, מקבל על זה עונש. מי רוצה לאכול דם? אתם מכירים מישהו שרוצה לאכול דם של בהמות? הרי הדבר הראשון שהתורה אומרת, להפריש את הדם, לשים מלח בשחיטה. מה אתם אומרים? נו, אז מי רוצה לאכול דם? על מה? על דבר שבזוי בעיניך. בשביל מה צריך להזיר? אני אשאל אתכם עוד שאלה. התורה אומרת שלא נעשה את מעשה בעל פאור. הגויים, היה להם עבודה זרה, צי הגועל. אתם יודעים מה זה בעל פאור, נכון? כן? אז היה שם סירחון נוראי. כל אחד מביא את הצרכים שלו לאליל שלו. עכשיו התורה אומרת שלא להסתכל על האלילים האלה. לא להסתכל על העבודה זרה הזאת. אפילו להסתכל אסור. קל וחומר לא לעשות את זה, כן? בשביל מה התורה צריכה להזהיר אותי מדבר כזה מגעיל, שגם ככה אני לא מעוניין להסתכל בו ולהיות שם? זה שיא הגורל. מה יש בזה שאני אסתכל בזה? להפך, אני אקים מזה, יגאל מזה, יירק עליהם. יצרח, ברוך עוקר עבודה זרה מעולמו. ילמד איך לא להיות. מה רע בזה? למה התורה צריכה להזהיר אותי מדבר שכל אדם נורמלי נגאל ממנו גועל נפש? בשביל מה צריך את זה? מה מפריע להשם שנסתכל בזה, כן? אז אתה אומר דבר חשוב ונכון. מיד צריכים לשאול את עצמנו, רגע, הרי חלק מהגויים האלה שעושים את זה, זה דוקטור, זה עורך דין, זה שופט, זה איש עסקים. הרי זה לא עכשיו גויים שאם תדבר איתו מתמטיקה הוא לא מבין, או אם תדבר איתו, אני יודע מה, על כל מיני דברים בעולם הזה, הוא פיקח מאוד. הוא זה רואה חשבון, או לא יודע מה, אנשים, איך אומרים, שולטים בפירמידה. אז איך הם עושים כזה דבר? איך זה יכול להיות? אז קודם כל, מה מבטיח שאתה לא תהיה כמותם? הרי גם הם הלכו כמוך לאוניברסיטה. והנה, תראה מה הם עושים. זה אחד. דבר שני, יש סוד. סוד, בתורה יש הרבה פסיכולוגיה חבויה. רוב האנשים יכולים ללמוד כל החיים שלהם גמרא, והם לא יודעים את זה. שמתוך התורה אפשר ללמוד את כל תורת הפסיכולוגיה. האמיתית. לא מה שהם למדים פה באוניברסיטאות בעולם. שזה ערבוב של אמת ושקר. פסיכולוגיה אמיתית. והתורה אומרת לך בדיוק על מה מותר להסתכל, על מה אסור, מה מותר להגיד, מה אסור, מה מותר להגיד לאשתך, מה אסור להגיד לה, מה מותר לומר לילדים, מה אסור לומר לילדים. כל מיני דברים שהם פסיכולוגיה ענקית. הרי חז"ל היו אלופי הפסיכולוגיה. הם ידעו להעריך את בני האדם בעומק הכי עמוק שיש.
אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה הפריע להשם שהסתכלו בזה? התורה מלמדת יסוד. האדם, אף על פי שהוא נגעל ונרתע מדבר מסוים במודע, במודע, זאת אומרת, אני עכשיו ערני, מבין עניין, רואה משהו, נגעל ממנו. ברגע שמדברים איתך הרבה על הדבר הזה, או שמראים לך הרבה את הדבר הזה, מתעוררת בך תאווה לדבר המתואב הזה, בתת מודע, לא במודע. במודע אתה נגעל, איזה גועל נפש, תעיף אותי מפה, אני לא יכול לנשום פה. לא יכול לראות אותם, בא לי להקיא, הכל אמת. תחבר אותו למכונת אמת, ותראה שכל מה שהוא אומר, שהוא נגעל עכשיו ובא לו להקיא, והוא מצטער שעבר פה וזה, הכל אמת. ובעוד חצי שנה תראה אותו עומד שם בראש העובדי עבודה זרה, וככה, ומקטיר קטורת, אתה אומר, בואי נע, לפני חצי שנה עברתי איתך פה, עיקית, נגעלת, מה, איך נהיית ראש הכמרים? התעוררה אצלו בתת מודע תאווה לדבר הזה. לכן התורה ידעה את נפשו של האדם. הרי הקדוש ברוך הוא חילק את הנשמה לשני מחלקות. יש את המודע ויש את התת מודע. באנגלית זה נקרא conscious, subconscious. ככה זה בפסיכולוגיה. למשל, רוב האינפורמציה שלנו בחיים, איפה זה נשמר? במודע או בתת מודע? מה אתם אומרים? יפה. עכשיו אני אתן לכם דוגמה. אדם אחד, זה רוב האינפורמציה, כמעט כל האינפורמציה בחייך נשמרת בתת מודע, לא במודע. עכשיו אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. אדם לא חשב על המורה שלו מבית ספר יסודי 20 שנה. מילה, כלום. הוא לא עבר לו בהירור אפילו בראש. יום אחד הוא הולך ברחוב, רואה מישהו מוכר, תוך שתי שניות הוא הבין מי זה המורה, והתחילו לרוץ לו במחשבות כל הקטעים שהיו עם המורה הזה. ואם היית שואל אותו לפני 10 דקות, תגיד, אתה זוכר את המורה פלוני ומה שהיה איתו וזה, רוב הסיכויים שבכלל הוא לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. איך שהוא ראה את הפרצוף שלו, כל האינפורמציה קפצה. זה דומה קצת לגוגל, אתה מכניס איזה מילה, זה מוציא לך את כל ההיסטוריה שאי פעם דיברת על המילה הזאת. הוא יודע לזהות. או דברים שאתה באופן תדיר משתמש בהם הרבה, הוא שולף לך. זה עובד מאוד דומה. אני אתן לכם עוד דוגמה. אדם אחד חזר מהעבודה, יורד מהאוטובוס, הולך 5 דקות עד לבניין שלו. אשתו משקיפה עליו מהחלון, היא רואה שהוא מסתכל על הרצפה כל הדרך. כשהוא מגיע הביתה, היא אומרת לו, תגיד, משה, אתה יכול להגיד לי את כל מה שראית על הרצפה מהתחנה עד לבית? אז הוא אומר לאשתו, תגיד, אין לך מה לעשות בחיים? מה זה השטויות האלה עכשיו? לא, אני סקרנית, ראיתי אותך שאתה מסתכל מאוד מאוד בקפדנות על הרצפה ברחוב. תגיד לי, מה ראית? לא ראיתי כלום ברצפה, שום דבר. חשבתי על העבודה, היה לי יום מעצבן היום. כל הדרך חשבתי על העבודה. אז אתה לא יכול להגיד מה ראית ברצפה? לא. 5 דקות אחרי היא רוצה לתלות איזו תמונה על הקיר, היא מחפשת מסמר במגירות, זה אין מסמר. אומרת, יאללה, עכשיו צריכים לחכות עד מחר, ללכת לחנות, לקנות מסמרים. מסמר אחד אני צריכה. אומר, לא, אני אביא לך מסמר, חכי רגע. הוא יורד למטה, רץ לכיוון התחנה, מרים מסמר מהרצפה, חוזר לבית, מביא לה מסמר. אומרת, איך ידעת שהמסמר שם? מה זאת אומרת? אני עכשיו הלכתי מהתחנה, ראיתי את המסמר. אז היא אומרת לה, אבל לפני 5 דקות שאלתי אותך, אתה יכול להגיד דבר אחד שראית על הרצפה? לא ראית כלום, אמרת. איך עכשיו ידעת איפה המסמר? מה רואים מכאן? המצלמה של האדם היא מצלמת הכל. כמו שהשם מצלם את הכל, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך והספר נכתבים, כל שנייה בחייך אתה מוקלט. כל עבירה, כל דיבור, כל לשון הרע, הכל בחדרי חדרים, עמדת פנים, צביעות, כל מה שאנחנו עושים לצערנו הרב, הכל מוקלט. והכל בווידאו והכל גם באודיו. ובסוף, את הכל יביא השם במשפט, כמו שאמר שלמה. את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. סוף דבר הכל נשמע, חביבי. בסוף יראו לך את הכל. ואז מה?
הוא לא היה צריך מסמר, לכן המוח סינן את זה. מה להתעסק עכשיו בזכוכיות ובאבנים ובחול ובמסמרים שיש על הרצפה? אם אני אכניס את זה למודע שלך, את לא תוכל ללמוד תורה, לא תוכל לעבוד, לא תוכל לתפקד. כל שנייה ייכנס לך מיליארדים של אינפורמציות למוח. אי אפשר יהיה לחיות דקה. איך תוכל? איך תוכל ללמוד עכשיו? זו סוגיה בגמרא. אם כל שנייה ייכנס לך מיליארדים של זה, המעקה, האורות, הציפור הזאת שעפה פה, מעניין, תמיד יש פה ציפורים, זה מעניין. שומעים? כל מיני דברים שקורים, אנשים הולכים, נכנסים, דלת נפתחת, זה, הסוכר נפל. מיליונים של דברים קורים מסביבך, אתה בכלל לא שם אליהם לב. קולות, צפצופים ברחוב, אתה עכשיו שקוע בגמרא, זה לא מפריע לך. אם היה רק מודע, בחיים לא היית יכול ללמוד שורה בגמרא. כלום. כל שנייה זה הנקטע. מיליונים של אינפורמציות היו נכנסים לך במוח. בום, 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 בום. איך אפשר ללמוד? השם סינן. ומה שאני מתעסק, וזה עיקר עכשיו, זה במודע. כל השאר הולך אוטומטית למחסן. איזה דבר מדהים. רק זה לבד. מי הוא הטיפה שיגיד אבולוציה? אדם נברא מפיצוץ. יש אנשים באמת נראה שהם נבראו מפיצוץ. אבל האנשים האחרים ודאי לא מפיצוץ. נחזור לעניין. אמר להם הרב משה פיינשטיין, לא על זה שלא שמרנו מצוות. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, על זה נהיה כאן הכל מקום של עבודה זרה. שאלתי, למה בעיר הנידחת משמידים את כל ממונם של הצדיקים? הרי הצדיקים היו יוצאי דופן. הם במקום הכי טמא שאמרו תורה ומצוות, אז למה לשרוף להם את הממון? למה? התשובה, מה הביא אותך לגור עם כל הרשעים פה? למה אדם צדיק יעזוב מקום של כולל, של ישיבה, של שכונה, כל מה שצריך, מקום שיש לו תורה וילך לאמריקה, אומרים לו יש עבודה בסן פרנסיסקו בעגלות. שמעתם על העגלות, הארורות האלה? הרבה חללים הם הפילו. עגלה ערופה, עגלות ערופות, עורפות ראשים של הרבה ישראלים. הרבה נפלו בגויות, הרבה אכלו אותה בגדול, הרבה ידרדרו לסמים, עבודה בשבתות, מה לא? עגלות. אומרים לו, יאללה, עזוב אותך, נו, אתה כבר בן 22, למדת כל החיים תורה, לך תעשה כסף שנה באמריקה. מה הביא אותו לשם? הכסף. ביום שהשם משמיד שם את המקום, אתה רוצה להשאיר את הכסף חצוף? תגיד תודה שאתה חי. כל הסיבה שהידרדרת משם לפה זה הכסף. לא למדת מילות? לא, עוד גם הגיע לסדום בשביל כסף. היה ויכוחים ברועים, ראו שיש זה, הוא ראה שאתה ירוק. אמר לאברהם, טוב, אני אקח את הצד הירוק, אתה תלך לשם. ומשם הוא כבר הידרדר ללס וגאס, נגיע לסדום. שומעים? אז מה רואים מפה? הממון שלך הביא אותך לפה, ממון אתה לא תוציא מפה. יש עוד שאלה, אם כבר הזכרנו את לוט. אברהם אבינו התחנן לקדוש ברוך הוא כל מיני סוגי תחנונים, בסוף הקדוש ברוך הוא לא קיבל את התחנונים שלו. אולי יש 50 צדיקים, אולי זה, אולי זה, אולי, אולי, אולי. לוט, מי היה יותר צדיק, אברהם או לוט? אין בכלל מה לשאול, נכון? תסבירו לי בבקשה אם כן, שבאו המלאכים להשמיד את סדום. המטוסים כבר בשמיים, פצצות אטום על המטוסים, מחכים לפקודה של טראמפ להוריד את הפצצות. עכשיו יש אחד, רוצים לחלץ אותו, לא רוצים להוריד אותו יחד עם כולם. שלחו קומנדו, קומנדו לחלץ את לוט. מי הקומנדו? המלאכים. באו להחריב את סדום, אבל גם מצילים עכשיו את לוט, את בנותיו, חתנים, אשתו. אשתו מסתובבת, נהפכת למלח, החתנים שלו צוחקים, הלכו לאן שהגיע להם, לוט ובנותיו ניצלו. בדרך, לוט צריך ללכת למקום שהשם אמר למלאכים. הוא אומר להם, אני לא יכול, זה גבוה, קשה לי עכשיו ללכת עד לשם. תשאירו אותי פה, עיר עם יותר ביזנס.
אז המלאכים פתאום אומרים לו, אם אתה רוצה ללכת לשם, בסדר. מה זאת אומרת? אני לא מבין. השם אמר, קחו אותו לשם. למה אתם לוקחים אותו לצוהר שם? מה רואים מכאן? בקשה של בן אדם עם לב נשבר, יכולה להיות שווה כמו אלף של אדם צדיק בלי לב נשבר. אדם רשע בלב שבור, בקשה שלו עושה מיד פעולה בשמיים, מה שאברהם, שהיה פי מיליון יותר צדיק ממנו, ביקש 100 פעמים מהשם, לא יודע כמה, ולא עזר. ולוט אמר, אל תהרגו את העיר הזאת, תנו לי ללכת לשם, שם אל תתקיפו. והמלאך מסכים. שינוי תוכנית. המפקד בשטח שינה את כל התוכנית של הרמטכ"ל. למה? היה שם איזה בן אדם בצער שביקש בקשה. על המקום אמר, אין בעיה, נשנה את כל המבצע. ואלה פלאים. זה, על זה אומרים בתפילה ובברית מילה, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. השם לא יבזה תפילה של לב נשבר ונתקה, לא כתוב לב צדיק נשבר ונתקה. כל לב. אולי אפילו של גוי. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. כתוב בנביא יחזקאל, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו אני שולח אותך לתת נבואה לעם ישראל, אבל אני כבר מכין אותך. מה? ובית ישראל לא יובו לשמוע אליך. למה? כי אינם אוהבים לשמוע אליי. אל תיקח את זה אישית, יחזקאל. זה לא משהו אישי נגדך. הם אותי לא סובלים. כבוד הרב, אנשים מתחצפים אליך. כותבים עליך באינטרנט כל מיני עלילות, מגדפים אותך, קוראים לך בשמות, מנסים בכל מחיר לקבור אותך. אל תיקח את זה אישית, זה בכלל לא בינם לבינך. את התסכול והשנאה שלהם להשם הם מוציאים עליך. לא נעים להם עכשיו להגיד, אני שונא את השם, אני מצפצף על השם. אז מה הוא יגיד, אני מורד בהשם? קשה לו להודות. את מי הוא מוציא את העצבים שלו? על הרב, על הדרשן. על הדרשן, כמו אחד שמעשן והרופא אומר לו, אתה צריך מהר ניתוח. הולך הביתה, צורח, איזה רופא שלחת אותי. אם הייתי יכול, הייתי הורג אותו. אשתו אומרת לו, מטומטם שכמוך. כל לנשק לו את הרגליים שאמר לך, מה מצבך, אתה צועק עליו? אבל זה המציאות. אומר הנביא, אומר השם לנביא, ובית ישראל לא יובו לשמוע אליך, כי אינם אוהבים לשמוע אליי. זה לא איתך הבעיה, איתי. כי כל בית ישראל חזקי מצח וקשי לב המה. בושה הכי גדולה בהיסטוריה, זה כתוב בתנ"ך. שומעים? וזה גם כתוב בעוד מקום, מי יודע איפה? בעוד מקום זה כתוב. זה כתוב בתנ"ך שבית ישראל חזקי מצח המה, עקשנים, קשי לב. לב קשה, אטום. קשה עורף, נו, בקיצור. איפה זה עוד כתוב? מי יודע? באמנת החמאס. שם זה כתוב. שם תסתכלו, באמנת החמאס. שהקימו את החמאס עם מחשימם, מי זה היה? שייח' יאסין. שמעתם עליו? זה עם הכיסא גלגלים, זוכרים אותו? הוא הקים את החמאס, ויום אחד חיל האוויר הישראלי עם איזה הליקופטר, חיכו לו, הוא יצא מהמסגד, שלחו לו טיל ישר לראש. שומעים? העיפו לו את הראש מהמקום. באיזה שעה זה היה? 5:00 לפנות בוקר, הוא גמר שחרית כבר. כבוד הרב, אין מניין שני? קשה קצת 7:30. נפלת עלינו כבד, כבוד הרב. שייח' יאסין 5 גמר כבר שחרית. בן אדם על כיסא גלגלים, רוצח מתועב, חלאת המין האנושי, גמר שחרית ב5. על כיסא גלגלים. יש אנשים, יש להם כיסא גלגלים לא עלינו, הם פטורים מתפילה כל החיים. למה אתה לא הולך לבית כנסת? איך אני אלך? דחילה, תראה כמה אני סובל. צריך שירותים, צריך שהמטפל שלי ירים אותי, ייקח אותי, זה. יש לו הרבה טענות. מי יפליל אותו בדין, את אותו נכה?
אותו רוצח מתואב, שייח יסין. מיד יראו לו, תגיד לי, הרוצח הזה שהרג ילדים ונשים, הוא עם כיסא גלגלים הלך להתפלל, אתה לא? מה נענה ביום הדין? פחד מוות. שומעים? אז שמה כתוב באמנה שלהם, היהודים הם הנבחרים שבאומות, הם קיבלו הכל, בורא עולם נתן להם הכל, הם מרדו בו, הם עשו הכל הפוך נגדו, עד שהרגו את הנביאים שלהם. ואנחנו תפקידנו ללמד אותם לקח. ועל זה קם החמאס. הבנתם? לא בגלל שהייתה ממשלה חלשה. חולשה של ממשלת ישראל גרם לחמאס להיווצר. חולשה של בני ישראל בתורה ובמצוות ובהתנהגות, זה מה שהביא את החמאס וגם את החיזבאללה וגם את איראן. רואים שהקדוש ברוך הוא עוזר לאיראן מאוד. אתה צריך להיות עיוור לא לראות את זה. איך יכול להיות שהשם עוזר לרשעים האלה? איך? הרי אין שום ספק שהם רוצים להשמיד מיליונים של אנשים. הם לא יותר טובים מהיטלר. אין בכלל ספק שאם היה למשוגע הזה אחמדינג'אד פצצת אטום, ייתכן מאוד שהוא זורק אותה. אתם יודעים, יש פה דבר מאוד מעניין. חשבתי פעם, איך הקדוש ברוך הוא נתן שבית המקדש יהפך לבית טומאה הזה שלהם? בשרם, בשר, אתם יודעים מה. בתוך בית המקדש? איך זה יכול להיות? זה כבר היה כתוב 600 שנה לפני בפרקי דרבי אליעזר. אחד הדברים שיקרו בעתיד לבוא, שהישמעאלים יבנו בניין בהיכל. נבואה מדהימה. היום אני קצת מבין, אני חושב שאני מבין. אם חס וחלילה, האויבים האלה של עם ישראל, ייתכן מאוד שכבר יש להם פצצת אטום. ייתכן שכבר יש להם. פקיסטן יש להם. מה הבעיה לפקיסטן לקחת מהם 100 מיליון דולר ולמכור להם פצצה? הם צריכים כסף, הם מתים ברעב שם, לא? או ביליון דולר, הם ישלמו כל מחיר בשביל להשמיד אותנו. אם הפקיסטן יגידו להם, נשלח לכם פצצת אטום במבצע חשאי, מיליארד דולר תנו לנו. אתם חושבים שפקיסטן לא ימכרו להם? בעיניי זה כבר קרה כמה פעמים. אז למה הם לא זרקו עדיין? למה הם לא זרקו? הם פוחדים להשמיד את המסגד. המסגד הזה הציל אותנו. מתוך הצער והעונש, גם שהשם מכה, יש בזה טוב. חייבים לברך על הרעה, כשם שמברכים על הטובה. יכול להיות גם שאחד הסיבות שהם לא זורקים, כי יש פה 2 מיליון ישמעאלים. גם מזה הם פוחדים. להרוג 2 מיליון מהאחים שלהם. זה אני לא כל כך מאמין לתירוץ השני. הם רק משתמשים בהם כעניין פוליטי. ייתכן שיש סיבה שלישית למה הם לא זורקים, מי יודע? הצבא הישראלי, יש לו צוללות מפוזרות בים, ויש לו כל מיני טילים עם פצצות אטום מקוונים על כל מיני מקומות באיראן, מאזרבייג'אן, מכל מיני מקומות. והם יודעים כבר, שלחו להם אזהרה. אם אתם רק תראו טיל לכיוון ישראל, מיד 20 או 30 טילים יפלו עליכם ו-70 מיליון איש ימותו אצלכם. בשנייה. גם אם תשמידו את ישראל מהצוללות שנמצאות בים, נשמיד את כל איראן. הם גם רוצים לחיות, הנבלות האלה. לא אכפת להם שימותו 3/4 מאיראן, זה האייטולות. אבל מה מבטיח להם שהם גם לא ימותו? אתם יודעים מה ההבדל בין הנאצים לערבים? מי יותר גרוע? מה אתם אומרים? הערבים של החמאס או חיזבאללה או הנאצים? מי יותר גרוע? מצד אחד שקוראים את הסיפורים בשואה, קשה להאמין שיכול להיות יותר גרוע מזה. כן, לא יכול להיות מפלצות יותר גדולות מזה. ואף על פי כן, כתוב שהגלות האחרונה, גלות ישמעאל, היא הקשה מכולם. זאת אומרת, יותר משל אדום, יותר משל עשיו, יותר משל הנאצים. איך זה יכול להיות? מי יכול להגיד לי באיזה סיטואציה אפשר יהיה לומר שישמעאלי רוצח מהחמאס הוא גרוע יותר מרוצח שהוא מהנאצים? מי יכול להגיד כזה דבר? אני אגיד לכם את התשובה. התשובה
הנאצי, עם כל השנאה שלו ליהודים, אם היו אומרים לו, אתה יכול עכשיו להרוג פה את כל היהודים, אבל אתה צריך בעצמך להיפצע, לשבור יד. הוא לא היה מסכים. שערה לא תרד לי מהראש. בשביל יהודים? מה פתאום? אז הם יחיו, שיחיו. אני לא ייפגע. אני לא ינחה. אני לא ימות יחד איתם. אבל יש לך אלפי יהודים פה, תהרוג את כולם, הרי אתה שונא אותם, נכון? אז תמות גם אתה, והנה 50,000 יהודים ימותו איתך. הוא לא היה מסכים בחיים. הערבי גם אם לא אומרים לו אתה צריך למות, הוא קופץ ישר לתוך הפצצה גם כן. העיקר להרוג יהודים, ולא אכפת לי, אני אקח גם את 10 ילדים שלי ביחד, שכולנו נמות של להרוג יהודי אחד. זה נאצים לא היו מוכנים. מוכנים להרוג יהודים כל עוד זה לא פוגע בהם אישית. והערבי מוכן שכל המשפחה שלו ימותו בשביל להרוג יהודי אחד בתל אביב. זה עוד לא היה בהיסטוריה כזה דבר. שאנשים מוכנים שכל המשפחה שלהם תמות וישרף להם הבתים והם יסבלו עשרות שנים בכל העולם רק בשביל להרוג פה ושם בן אדם. זה פלא פלאים. זה פלא פלאים כזה דבר. רואים מכאן את יד השם, רבותיי, השם הביא עלינו את הצרה הזאת. וזה כתוב בפרשת בחוקותיי. אני רוצה רק לסיים, כי זמני אוזל, אני חייב לסוע לטיסה עוד רבע שעה לצאת. שימו לב מה עוד אומר הקדוש ברוך הוא לנביא. ובזה נסיים. ואתה כי הזהרת רשע. נביא הולך להזהיר את הרשעים, להוכיח, לדרוש ברבים. ואתה כי הזהרת רשע. ולא שב מרשעו, ומדרכו הרשעה, ובעוונו ימות, ואתה את נפשך הצלת. הלכת, דיברת עם אדם רשע, אדם שלא שומר תורה ומצוות במזיד. אמרת לו, חזור בך, חילול שבת זה עבירה יותר חמורה מרצח. יקרתנו את נשמתך לנצח נצחים. חבל עליך, אחי, תתעורר. ונשאר חילוני. הוא הביא על עצמו חורבן לנצח, כתוב מפורש, הוא לא שב מרשעו ומדרכו הרשעה, הוא באבונו ימות. כל פעם שכתוב בתורה מוות, מדובר על מוות נצחי, רוחני. כל פעם, כל הפעמים, יש לי הרצאה שלמה, הכנה לחיי הנצח, תשמעו את זה. הוכחות שכל הפעמים שמדברים בתורה על חיים, כוונה חיים של הנשמה, שזה נצח. לא חיים של הגוף, כי הגוף תמיד מת. מרגע שהוא יצא לעולם, הוא מתחיל למות. הוא בתהליך של מוות, הוא לא יכול, אי אפשר לקרוא למישהו שבתהליך של מוות חי. איך שנולדת, הבטריה מתחילה לרדת, אז אתה בתהליך של למות. הדבר היחיד שבך שיכול לחיות זה הנשמה שנדבקת לבורא, ואז אתה נחשב חי. כתוב מפורש בנביא יחזקאל, כתוב חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי. אני לא רוצה להמית את המת. אני רוצה שיחזור בתשובה כדי שיחיה. משמע, כשהוא לא חזר בתשובה, השם קורא לו מת. מתי השם יקרא לו חי? שישוב מדרכו הרעה וחי. זאת אומרת, כל עוד הוא לא שב, מה הוא? גוש בשר, שצובר עבירות. זהו. אז פה כתוב, הזהרת אותו והוא לא שב מרשעו, הוא באבונו ימות, ואתה את נפשך הצלת. מה שייך ואתה את נפשך הצלת? הוא באבונו ימות, הבנו למה. הזהרתי אותך, לא שמעת, תשלם. מה זה עכשיו שייך אליי? אני, הקדוש ברוך הוא אומר לי, ואתה ניצלת. מה הבנתם מפה, נו? מה הבנתם מההמשך של הפסוק? זה מזעזע. שאם לא הכחת את הרשע, אתה עצמך תמות. וזו התשובה לכל אלה ששואלים למה דתיים מתו בשואה. זו אחת התשובות. להיות דתי וצדיק וכולם מסביבך רשעים ואתה לא עושה כלום? אתה לא רואה כמה אני מצטער בגלל הבנים האלה שהולכים להזזל? איך אתה לא עושה מאומות? איך? מה, אפשר שיהיה רב שניים בכל העיר והם יעשו את כל המהפכה לבד? יש לכם פה, ברוך השם, את הכולל מעבר לכביש. הרב שי אמר לי, הרבה, כבר 13 שנה הכולל פה.
בת ים, עם כל הכבוד, זה לא בני השערים, או בני ברק, או לקוד. אני גדלתי פה, אני מכיר את העיר. כשאני הייתי פה ילד, לא יודע בקושי, אם היה פה כולל אחד בכל העיר, לפני 40 שנה. היום יש כמה כוללים, אבל הכוללים לא יכולים להתקיים מהאוויר. הם צריכים את עזרת העם. אז יושבים, צפוף, אין מקום, יש פה ברוך השם מדרשיה לבנות. זה לא פחות חשוב. הם לא יחזירו בתשובת הבנות ויכינו אותם לנישואים. עם מי האברכים התחתנו? עם מי הבחורים? מי יקים בית בישראל? יהיה רק בנים צדיקים ובנות, השם ירחם. אז מה זה שווה? אז כולם ימותו בודדים וגלמודים, לא יקימו יצפרו ורבו, צריך להכין את הבנות גם. בלי קשר שהבנות הן לא פחות חשובות, זה גם נשמות יהודיות. אז יש גם מדרשיה לבנות. אבל זה לא מספיק, צריך לבנות בניין גדול, יש פה מאות מועמדים להיכנס לכולל ואין איפה להכניס אותם, לא כואב הלב תגידו. חסר עשירים פה שיכולים לבוא ולתת עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפים, ולעזור ולבנות בניין? הלוואי שמישהו ישמע את זה ויתעורר ויבוא ויגיד אני רוצה את הזכות. ויקים פה איזה, באחד האזורים פה, יקנה איזה מקום, או בניין או אדמה, ויקימו שם בניין גדול לתפארת, ופי 10 או פי 100 יותר יהיה הצלת נפשות פה. ומי שיכול לעשות את זה ולא עושה, איך נוכל לומר לו את המשפט, ואתה את נפשך הצלת? איך? הרי כתוב, רוכח תוכיח את עמיתך ולא תיסע עליו חטא. ובשוב צדיק מצדקתו. צדיק, איך אומרים בארץ? חזר בשאלה. שזה ביטוי מטומטם. כי חזר בשאלה אמור להיות הפוך מחזר בתשובה. הם מבינים שחזר בתשובה, הכוונה הוא קיבל תשובה על השאלות. הם לא מבינים שתשובה זה מהלשון של הפסוק, ושבת עד השם אלוקיך וחזרת ושמעת בקולו. זה לא מלשון קיבלת תשובות. ושבת עד השם מלשוב, לא לקבל תשובות, לשוב חזרה אל השם. אז זה לא שייך לחזר בשאלה. שאלה זה הפוך של תשובה, אבל פה לא מדברים על תשובה, מדברים על לשוב אל השם, לא לתת תשובות. אתם באמת חושבים שאנשים חילונים בגלל שאין להם תשובות על הדת? כל החיים שלי חשבתי ככה. זה לא נכון. אדם מחליט אם להיות צדיק או רשע, ועכשיו בהתאם לכך הוא בוחר תירוצים. אם הוא החליט להיות צדיק, הוא מחפש ראיות לבסס למה. ואם הוא רוצה להיות רשע, הוא מתחיל לחפש באינטרנט דברי כפירה להצדיק את דרכו. שמעת מה אמר הפרופסור ההוא? ראית מה זה? איפה זה כתוב? פסוק מפורש בתורה. משה, השם אמר למשה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. משה אמר לו, למה אתה כותב בלשון רבים? נעשה. יחשבו שיש כמה אלוהים. תגיד, אעשה. השם אמר לו, תכתוב בכל זאת. למה? הרוצה לטעות יבוא ויטעה. מי שכבר החליט להיות רשע, הוא כבר ימצא איך, אל תדאג. הוא לא צריך פסוקים מתאים. הרי כתוב 10 פעמים במקומות אחרים, שאני האל היחיד, בשמיים ממעל והארץ מתחת אין עוד. כל זה לא מספיק. לדעת שיש רק אל אחד שהוא תמיד היה ותמיד יהיה ומנהל את העולם. פסוקים מפורשים. מהכל מתעלמים, באיזה פסוק נדבקים, נעשה אדם בצלמנו. כי זה מה שבחרת להיות. לכל הפחות הרוב היה צריך לקבוע בעיניך, נכון? אם כתוב 10 פעמים ככה ופעם אחת יש ספק. 10 פעמים זה לא מספיק? נכון או לא? אז הוא אומר ככה, בשוב הצדיק מצדקו, ועשה עוול, ונתתי מכשול לפניו. מה זה עכשיו ונתתי מכשול לפניו? שימו לב, כל מילה פה זה עולם ומלואו. אחד שהיה צדיק, והחליט להיות חילוני, הוא מתחיל לדרדר. מה השם עושה לו? קובר אותו עוד יותר מהר. בדרך שאדם רוצה להילך, מוליכים אותו. החלטת להיות רשע, בוא אני אעזור לך. אני פעם אחת באו לי כמה חבר'ה צעירים לשבת במונסי, מברוקלין, שעתיים ומשהו נסיעה. אחד, כולם חילונים. ביום שבת, בסעודה, דיברתי מוסר, פתאום אחד מהאורחים נעלם. איפה, נגיד, קראו לו איציק, לא זוכר, אני דרך לפני 20 שנה, נעלם. איפה איציק? לא יודע, אולי הוא בחדר. באים לחדר, התיק שלו שם, הוא לא שם.
מחפשים אותו מקדימה, מחפשים אותו מאחורה. מעניין, אולי בשירותים, דופקים בשירותים. איציק, איפה אתה? אין קול ואין עונה. כל השבת אנחנו נבוכים. איפה נעלם איציק? וואו, אז... וואי, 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 בא אליך לשבת ואילמת אותו? מה מתברר? לא התאים לו לשמור שבת. מרוב התומעה שהייתה בו, הוא ברח, הלך, הלך אולי קילומטר לצומת הראשית בעיר, כי אנחנו גרים באזור פרטי, אין שם אוטובוסים, כלום, שכונות פרטיות. הלך למרכז של העיר יום שישי בלילה, והתיק שלו וכל הדברים והכסף, הכל בחדר. אין לו כסף. תראו מה זה שאדם תמה, מה הוא מסוגל לעשות. הוא לא יכול להתחבר לשבת עד כדי כך. אוכל טעים, דברי תורה. ברח! הגיע לשם, עכשיו הוא צריך מונית לברוקלין. כמו תגידו, מבת ים לחיפה. כמה עולה מונית מבת ים לחיפה? 500 שקל, יותר, משהו כזה, לא? הרבה כסף, בערך 200 דולר. עכשיו, אני לא יודע, אף אחד לא יודע מה קרה איתו. אף אחד לא יודע מה קרה איתו. במוצאי שבת, חברים שלו לקחו את התיק שלו ונסו. עברו חודשים! יום אחד הלכתי להגיד מזל טוב באיזה חתונה. אני כמעט, ואין לי בכלל זמן ללכת לחתונות כל השנה, בכלל. כל לילה אני בדרשות, אז אין לי זמן. היה לי איזה, איך אומרים, פתח של איזה חצי שעה לדרך, יאללה, אני אכנס, אגיד מזל טוב, אני עולה במדרגות, בא לי איזה אחד עם זקן, לא זיהיתי אותו. כבוד הרב, מה? אני בא, איזה משמיים, אני פוגש אותך פה. באתי לבקש ממך מחילה, מי אתה, מה? אתה לא זוכר אותי? אני הבן אדם שהייתי צריך לפני 10 חודשים, וברחתי באמצע השבת. אותו כיפה, זקן. אני מסתכל עליו, אני אומר, אז מה קרה? הוא אומר, אתה רואה, בסופו של דבר, למרות שהצבנת אותי, מה שדיברת, לא יכולתי לברוח מהאמת, חזרתי בתשובה. אמרתי לו, אבל עכשיו אני כבר חודשים מת לדעת מה קרה איתך. ספר לי מה היה! איך אומרים? הוא אומר לי, הלכתי, התחלתי ללכת לחפש איפה אני אמצא מונית, והשארתי את התיק בחדר, אין לי כסף עליי. אני מגיע למרכז העיר, אני רואה מונית, אני עוצר אותו. אני רואה, אומר, אני מתחיל לדבר איתו, מסתבר שזה נהג רוסי. מדבר במפטר רוסי כבד. והבן אדם הזה היה בוכרי, אז בוכרי מדברים רוסית. מתחיל לדבר איתו ברוסית. אומר לו, אני עכשיו נתקעתי פה בלי כסף, בלי כלום, אני צריך להגיע לברוקלין. אמר לו הרוסי, תבוא, אני אקח אותך בחינם. תראו מה זה, השם שלח לו שליח בחינם. איפה בן אדם נמצא פה ביום שישי בלילה מונית לחיפה בחינם? לקח אותו עד הבית, וזה הוא צריך גם לחזור עכשיו למונסי, אני לא חזור, רק הדלק שם זה און. אומר לי, לקח אותי עד ברוקלין בחינם. לא היה לי כסף לתת, מסכים. אמרת לו, ככה היה לך נס? תראה מה זה, זה מה שכתוב פה. מה כתוב פה, רבותיי? ובשוב צדיק מצדקו ועשה עוול, ונתתי מכשול לפניו. אני עוד יותר אכשיל אותו. מידה כנגד מידה, עזבת אותי. זה הדרך שבחרת. הוא ימות, כי לא יזהרתו בחטאתו ימות. לא, תשמעו עכשיו פסוק קטלני, קטלני, תחזיקו חזק את הכיסאות. לא תזכרנה צדקותיו אשר עשה. כל השנים שהוא שמר, הכל הלך להזזל ברגע אחד. אני מוחק הכל. שומעים מה זה לחזור בשאלה? מה אתה חושב שזה צחוק? ודמו מידך אבקש. אתה יכולת להחזיר אותו בתשובה יהודי, ולא החזרת. אתה השם. אתה רצחת אותו. מה אני רצחתי אותו? אני סך הכל רב. מה, אני יכול להחזיר את כל העולם בתשובה? כל מי שיכל להציל אותו והתרשם, הוא רוצח. ככה כתוב פה, זה לא אני, זה תורה מפורשת. אם היו יהודים העשירים, כמה דין הם ייתנו על זה שהם בזבזים את הכספים שלהם על שטויות ולא מחזירים אנשים בתשובה? הם לא היו ישנים בלילה מלחץ.
הם דואגים, הדולר עלה, הדולר עלה, הדולר ירד, כל מיני שטויות מדאיגות אותם. אבל זה שהבני דודים שלו, והאחים שלו, וההורים שלו, והילדים שלו, ומי לא, חללי שבת, זה לא מדאיג אותו. הוא יושן טוב בלילה. איך אפשר לישון בלילה? אני לא מבין. בנימה זאת, אני רוצה לסיים בהודעה. כמו שאתם יודעים, אני כל כמה חודשים מגיע לארץ, שבועיים, שלוש, ארבע, של הרצאות, ברוך השם, באים המון המון אנשים ומתחזקים, ואנחנו מחלקים מעל 2,000 דיסקים כל לילה בשיטה קבוע, ואנחנו עומדים להביא עכשיו עוד 500,000 דיסקים לארץ. הבאנו מיליון שהם עשו רעש גדול מאוד, ברוך השם, חזק וברוך, זה עומד להגיע אחרי שבועות. בעוד כמה ימים האונייה תצא מסין, עד שהיא תגיע מיד אחרי שבועות. וכמעט רוב הכסף כבר הושג. בין 80-85% כבר אספנו, ברוך השם. אנשים תורמים. המצב הכלכלי בארץ לא מזהיר. רוב התרומות באות דווקא מהעניים, לצערי הרב. העשירים אין להם הרבה זכויות לתת סכומים גדולים. אז קודם כל תדעו דבר אחד. הכסף לדיסקים ודאי הושג, זה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, זה רצונו, זה יהיה איתנו או בלעדינו. אבל כדאי לכל אחד שאוהב את עצמו, להיות במקרה הזה אגואיסט ואנוכי. כמה שיותר כסף תשים על זה. אני מבטיח לכם, אלפים של בעלי תשובה יכולים לבוא מתרומה של כמה אלפי שקלים. אלפים של בעלי תשובה. אין סוף כמה פעמים בן אדם בא אליי פה בארץ, מדיסק אחד חזרתי בתשובה. שקל. לייצר פה עולה שקל, בסין חצי שקל. חצי שקל זה מסטיק עגול. במחיר של מסטיק בזוקה, נשמה יהודית ניצלה לנצח עם הילדים שלו, נכדים שלו, כולם. תחשוב עכשיו, מעשרות צריכים לתת, חייבים לתת. כל אחד פי יכולתו, כדאי לכם. יש בחור יהודי עקר בחוץ, בשם יואל, הוא מתנדב, עוזב את אשתו כל לילה, הוא בא, שם דוכן בחוץ, אנשים נותנים לו כסף, הכסף הזה הולך לדיסקים, בסופו של דבר, כל אחד זכה בחלק במבצע הענק הזה. כדאי מאוד. אין עוד הרבה הזדמנויות בחצי שקל להרוויח 30 שעות לימוד תורה. 30 שעות, אם אתה צריך לתמוך באברך, נכון? אברך נגיד לומד 10 שעות ביום, 10 שעות ביום תורה. כמה משלמים לאברך? 2,000 שקל בחודש נגיד, 2,500, לא יודע מה. זה המחירים. זה בשביל 5 ימים, 20 יום, כפול 10, 200 שעות תורה, 2,000 שקל. נכון? 10 שקלים לשעה. וזה שעה. פה 30 שעות של אנשים שומעים, ולפעמים חוזרים על זה כמה פעמים, ונותנים לאח ולאחות וזה. זה יכול להגיע למאות שעות, חצי שקל. אחלה עסקה. גם אם אף אחד לא יחזור בתשובה חס וחלילה, רק מהתורה שהם ישמעו, אפילו ישתנו במצווה, זה ישתנה במצווה, זה ישתנה במצווה, זה כבר מתקבץ לאלפי מצוות. זו זכות שלך, הרווחת את זה, על כמה פרוטות. מי יכול לפספס כזו השקעה, תגידו לי. כדאי לכם מאוד, מומלץ לכם מאוד. בעזרת השם, אני מקווה שבסוף עוד 3 חודשים אני אחזור שוב לעוד כמה הרצאות פה בארץ, בקיץ. עד אז, השם מברך את כולם פה, השם מברך את הרב שי, שיגדל מעלה מעלה, ויזכה לגמור את המהפכה שהוא התחיל פה לפני הרבה שנים בבת ים. חזק וברוך.